המסיבה הקטנה אצל קרופניק הייתה פנימית לחוג המשפחה בסרט, זאת אומרת, ואיזו משפחה, לא פחות, מתריסר שחקני אופי שייקספירים לתפקידי גרוזים, חיילים, אלמות כפריות מחרב, שלושה תלמידים לפילוסופיה מפריז שהתנדבו לגלם את מנהיגי תנועת השחרור הבוגומנית. סוס אחד משפצות מדיק ועוד הרואי, הגברות של אבא. כמובן, כולן. ברטה. מרטה. סנדי. בית הורן שוודן. בלי הצעיף של חורשות ההזדרכת, מפני שקרופניק קפיטן לא התכוון בכלל לצלם את חורשות ההזדרכת, או את גני הפטוניה, או את האביב החרישי ההוא. זה היה תסריט דינמי.